השבוע היה יום הזיכרון לחללי צה"ל. שם יקום דמם. גיבורי כוח עושה דברו, אנשים שהגנו על חיים שלנו עם הגוף שלהם. ילדים בגיל 21, 22, 17, 18, 19, איזה ילדים נהרגו? פרחים בצוק איתן ובמלחמות, פחד אימים. אתה משתגע. היה נקרא לך הלב לשמוע כל אחד שמזכירים את השם שלו, ילדים הולכים הביתה לעולם הבא. איזה משפחות קרועות. ובאים החוצפנים האלה, פראי אדם. השמאלנים הולכים רבותי השבוע ועושים יום זיכרון למחבלים. אתם קולטים דבר כזה? זה הגיוני? ומי היה אורח הכבוד? ההורים, שני ההורים, אורחי כבוד. שני ההורים של הרוצח שרצח את אותה נערה בתוך היער. אורחי כבוד. איך תדע, אולי עשו שם גם איזה סעודה עילוי נשמת המחבלים. מה אתם מטורפים? מה אין גבול? מה נדפק לאנשים השכל? פה אנשים מבקים את הילדים שלהם על הרוצח הזה ואתה עושה עליו יום זיכרון? למה על זה אף אחד לא יוצא? מה הם יודעים? לצלם לי חרדי שהולך באזעקה? מה הם יודעים לעשות? אז אני הולך באזעקה, מה אתה בבלבל את המוח? אני לא הולך באזעקה, אבל מישהו בא ללכת לאזעקה, שילך באזעקה, מנהל את הסבתא שלי מהאזעקה שלך. זה הבעיה שלי? אם יש איזה מטורף שהולך באזעקה, שילך באזעקה, הוא מנהל את הסבתא שלי. זה הבעיה שלי? שפה אחד רוקד על אדם, הולך וחוגג את המחבל הזה? תגידו, אתם, אנחנו מטורפים? מה הם הולכים לצלם? הנה, בבקשה, בעיתון, חרדי הולך באזעקה. קודם כל, מי אמר לך שכשהוא הולך זה באזעקה? שים את האוזן בעיתון, שמע. צלמים חרדי הולך, אומרים זה באזעקה. אתה רואה אזעקה? אני לא רואה אזעקה. אני רואה חרדי הולך. מה, אסור ללכת? כל שנה אותו סיפור, חרדי הולך באזעקה. ושאתה נוסע בשבת, צילמתי אותך ואמרתי, הנה הוא נוסע בשבת. וזה שעכשיו מוצא שבת, אז הולכים לעשות לי אירוויזיון במוצא שבת, והולכים אלפים של יהודים לחלל שבת בשביל מוצא שבת להגיע. מי התיר את הדבר הזה? ספר לי אתה. אתה פוגע ברגשות כולם, למה? זה מותר? איפה המשפט? איפה הבגץ? גבנץ, איזה בגץ? איפה הם? הם ביחד איתם, זה אותו קלחת. זה אותו חשיבה, זה יכול להיות את הדברים הללו. רבותיי, אתם תופסים בשכל שלכם יום זיכרון למחבלים? מה הולך כאן? לאן הגענו? חשבתי פעם שיש גבול לטמטום. אני מבין שזה באמת, הגבול של הטמטום, רבותיי, הוא לא קיים. אין כזה גבול. שבן אדם נהיה דביל, זה נהיה דיבל, כל דיבל, דיבל, צריך להתחבר לתוך הקיר ולהתחבר. מה זה השטויות הללו? ואלה האנשים הנאורים של מדינת ישראל, אתם מבינים? זה הנאורים, שהם המביני עניין. אנחנו לא מלח הארץ. הם המלח. זה לא מלח, זה נפתלין, זה. מלח. בושה בפרצוף שלהם. אני עומד וקורא להם פה בושה על הפרצוף שלכם. אתם בושה לעם שלכם. אתם מאדירים את השם של המחבלים ואתם פוגעים בחיילים. אתם עומדים וזורקים על החיילים אבנים ואתם מחלקים אוכל למחבלים. לכו תגורו איתם, לכו לעזה, לכו. לכו תגורו שם, לא הבנתי מה הסיפור הזה. לכו תגורו שם, תעשו ביחד איתם מפגנות. חלס, מה העניין? מה הקטע שאתם פה ואתם... מה זה החרטה הזה? בושה וכלימה. זה האנשים שמסוגלים בר מינן לקלל כלפי מעלה, לבזות כל קדוש ויקר. קומץ קטן ורעשני, ערב רב, ערב רב, ארגון בצלם, ארגון גרביים, ארגון נעליים, כל הארגונים האלה, בושה לעם שלהם, בושה. לא יכול להיות דבר כזה. אבל מי שמבין רבותיי יודע, מי שהולך קצת עם דעת, לא יותר מדי, לא צריך להיות איזה חכמולוג גדול. מי שקצת מחפש אמת, מסתכל, רואה, מי באמת אכפת לו מהעם שלו, ומי שונא את העם שלו. זה אנשים ששונאים את עצמם. וזה צריכים לדעת, אחים יקרים. לנו יש תורה, לנו יש אמת. ואמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. האמת, רבותיי, מארץ תצמח. דווקא מהאנשים, מארץ, האנשים הנמוכים, מאותם שלא מחשיבים אותה. האנשים האלה שבשבילהם אתם לא מלח הארץ, אתם סוכר הארץ, אתם... זה אתם אכפת לי מהשימו את הבלבולי מוח שלך.
אני אדם נאור, אני אדם... מה אתה בלבל לי את השכל, אחי? אני לא מבין בנאורות. אני יודע שהאדם הנאור הגדול ביותר זה הוא האדם שמחובר לאדמה. האדמה שממנה הוא לוקח, שמחובר לאבא שבשמיים, הוא מחובר למעלה ולמטה. זה אותו אדם שמחובר לתורה, מחובר לעם שלו. זה אותו אדם שמחובר לקדושה ולטהרה. זה אותו אדם שיש לו כוח לחבר את הבנים שלו הלאה עם הדור הבא. זה לא אדם שתלוש, ואני יודע מה, כל החיים שלו תלולים באיזה אירוויזיון ובלבולי מוח וטקס כזה וטקס אחר. טקס ברית המילה, טקס החתונה, טקס החופה, טקס הקידושין. לנו אל תקסים, אני לא נמצא בנוער העובד והלומד. זה לא זה. אנחנו אין לנו תנועת הצופים שיש לנו טקס. שבת ארגון, שבת גרביים, אין לנו דברים כאלה. אצלנו כל שבת היא שבת ארגון. אין טקסים, אין טקס, יש הלכה. ואיתה אנחנו חיים.